אז שתי נקודות למעשה, בסוגיה הנפלאה שלמדו פה, כל מה שקשור למרבה. מרבה לכל, מה שכתוב שאחד שמבשל לכל בשבס, האם מותר לבריא לאכול מזה או לא. כן? השולחן ערוך כותב שיש הבדל בין שויכת לבין מבשל. השויכת לחוילה, אז מותר לבריא לאכול מזה. אבל מבשל לחוילה, אסור לבריא לאכול מזה. למה? שמא ירבה בשבילו. חושבים שמא יהיה מותר לו לאכול מהשיריים של החולה, אז פעם הוא ידאג שיהיה לו הרבה שיריים. שיהיה לו הרבה מה לאכול. מילא הוא ירבה, ואם הוא ירבה זה אסור. אז כבר מחשבנים פה, ילד דוד, מחצית השקל, מסביר את זה בתוך המגן אברום, של מה יעשה יש פה מחלוקת ראשונים, מה קורה אם כן ירבה. כן, אנחנו חוששים, מה החשש? שמא ירבה. שמא הוא יעשה, מקום חתיכה אחת הוא יבשל לחולה 10 חתיכות, מה שהוא לא צריך. אם הוא יעשה את זה, מה הבעיה? אז יש פה מחלוקת של הר"ן והרשב"א, האם ריהו בשיעורים אסור מדאורייתא או מותר מדאורייתא. הר"ן אומר שריהו בשיעורים אסור מדאורייתא, זאת אומרת אם הוא לוקח סיר ושם על האש סיר עם 10 חתיכות, כל החתיכה שהכל לא צריך זה איסור דאורייתא. והרשב"א אוכל שזה מותר מדאורייתא. ממילא אומר הרשב"א עצמו בחולין תסבו, מה החשש אם ככה שמא ירבה בשבילים? מצוין, גם אם הוא ירבה זה לא איסור דאורייתא. אני חושב שיעשה דרבנן, גזירא לגזירא. אומר הרשב"א שחושבים שהוא יוסיף אחרי זה עוד חתיכה לסיר. שהוא יוסיף אחרי זה עוד חתיכה. זאת אומרת, השם ירבה, האיסור הוא לא מצד החשש. שם הוא מקורא ישים כמות גדולה, אלא שם יעשה אחרי זה מעשה נוסף. אז כבר כותב תבניס השולחן בתור סיכום, יוצא שיש פה מחלוקת רשב"א ור"ן, האם השם ירבה זה בבת אחת או בשתי מעשים? זה מה שיוצא פה. האם החשש של שם ירבה, לפי הר"ן החשש הוא שם הוא ירבה בבת אחת, במעשה אחד לפני, לפי הרשב"א החשש הוא אפילו שהוא ירבה בשתי מעשים. וזה אחר זה. כי בבת אחת לפי הרשב"א זה מותר. כן, אם הוא מרבה בבת אחת הכוונה לפני שהוא שם על האש הוא מרבה, אז זה מותר, כל החשש שהוא ירבה בשתי מעשים. מותר מדאורייתא. כן, מותר מדאורייתא, ולכן אנחנו, אין איסור בכזה סוג דבר לאכול את השיריים, כי אין שם ירבה. אנחנו לא אכפתנו שלא עושים גזירו שם יעשה דרבנן, גזירו שם יעשה את הדאורייתא. על כל פנים, הנפקמינה לכאורה, נפקמינה פשוטה בין אמרנו, נפקמינה בין הר"ן לבין הרשב"א. הנפקמינה פשוטה. מה הדין? האם ביצוע? האם ביצוע יש איסור ביצוע? כן, שמוציאים בשביל חולה, שמביאים בשביל חולה, יולדת לוקחת איתה לבית חולים, לוקחת את האוכל. האם ביצוע דבר שהביאו בשביל חולה, עשו ביצוע בשביל חולה, האם מותר לאכול את השיריים של זה או לא? הביאו לצורך חולה, בא גוי לקח עשו ביצוע, כן, הרי כתוב ברמו זה לא דווקא ביהודי, גם בגוי, אומר הרמו, שגם אם גוי עשה את המלוכה, גם יש את השם או ירבה. לא משנה מי עשה את המלוכה. אז מילא גם אם גוי הסיע אותם, וגוי עשה את המלוכה והוא הביא את זה לבית חולים. השאלה אם עכשיו מה שיש עירה והיא אומרת, אני לא רוצה, היא אומרת לבעלים, תאכל, שתעשה פה, הם לא מצאו ארגון שיביא אוכל, היא אומרת לו, תאכל, הנה זה מה שהבאנו, תאכל אתה. האם מותר? לא אסור לו. אז לכאורה, אז קודם כל סתם בשבוזיסטוק מביא כותב למעשה פשוט שאסור. ממש זה כותב ההלכות של המלווה, הנסיעה. הוא אומר שמי שליווה את החולה, פרטי דין למלווה של החולה, הוא אומר שפשוט שכל דבר שאסור יצוע בשביל החולה, אז אסור לבורא. זה יותר פשוט. אבל לכאורה אמרנו, לכאורה זה תלוי בר"ן וברשב"א. למה? כי ביצוע לכאורה כל הנושא הוא שהוא יוציא בפעם כמו בבישול, הנושא הוא שיש לך שתי אפשרויות, או שהוא ירבה בסיר בהתחלה, לפני שהוא שם את הסיר על האש, או שהוא ירבה אחרי שהסיר על האש ויוסיף עוד חתיכות. מילא, לפי הרשב"א, החשש הוא לא מחמת מה שהוא ירבה לפני כן, כי זה מותר, מדאורייתא, אלא שהוא ירבה אחרי זה. אבל פה ביצוע, כל החשש שהוא ירבה לכאורה, זה רק בהתחלה. כן, שהוא יוצא, ילך עם הרבה חתיכות. הוא יוציא, יביא בהתחלה, ישים בתיק שיש לו הרבה מתקים, גם דברים שהוא אוהב, כדי שאחרי זה יישאר לו מזה. כן, אבל לא חושבים, לכאורה לא שייך פה שאחרי שהוא כבר הוציא, שיחזור להוציא עוד פעם, זה כבר עוד מעשה. כן? גם ברשב"א עצמו לא חוששו שהוא יעשה, יבשל וישים עוד סיר אחרי זה. אם ככה, אז גם בשחיתת תחשוב שהוא ישחוט לחולה וישחוט עוד בהמה. כל ההבדל בין שויכת ומבשל, שמבשל שייך שהוא יוסיף באותו סיר, שאז אומרת לו דוד, האדם יכול לטעות ולחשוב את זה כי שזה נחשב עוד מעשה אחד, אז מילא אתה חושב שהוא ירבה,
אפילו בחתיכה נוספת, אבל באותו סיר שהוא חושב שזה ממשיך לבשל בו את הבישול של החולה, אבל לא חושבים שזה מייסה נפרד. זה ודאי. ומילא לכאורה, זה נפקא מינה בין הר"ן לרשב"א, בואי צועק. וכך ראיתי תשובה של האדרת, שהוא כותב, שמישהו שאל אותו על הדבר הזה, מה דין לו יצא, והוא כותב, וחשבתי שזה תולי בר"ן וברשב"א. זה לא הסביר. מגיע שם, מנסה להסביר, ולהסביר, זה לא פשוט. במקום מקום, יהיה מותר לאכול את הפירות במקום אחר. זה כבר ראינו בחייבות? זה מה שראינו קודם. שעכשיו הם עושים בשביל חול יעשו, שמי הרבה. נכון. אם יעשה במייזיד, יהיה מותר לאכול ממנו. הוא ייצור במייזיד. אפילו של מייס שבס. כן. מייזיד שבס. כי פה זה לא נעשה מייסי שבס. למה? שבארבע בשבילו. בואי נעשה שבס. בואי נעשה שאסור לך לאכול שם היה, שם היה עושה... סבא מייזיד, בסדר, כי אם אתה במייזיד... במייזיד לך שם היה, זה קשור. פה נעשה שאתה עוד... לא, פה החשש הוא הרבה אחרת לגמרי. פה הוא שם היה, ואתה חושש, שאם תתיר לאכול את השירים של החולה פעם באה, אז הוא ייקח לחולה יותר, ובטוח שזה מותר. באופן כזה שזה במשרים שאסור. המלא פה, זה לא קשור, כן? לא, כי שם במייסי שבס, אין לך את החשש שיש פה. כשאחד עושה מייסי הכי גרוע, אז אין לך, אתה לא חושש שהוא פעם הבאה הוא יקל במקרים כאלה. פה יש לך סיבה לקק, יש פה חולה, הוא רוצה לקחת טרמפ על החולה, שם אין לו טרמפ. בוודאי שהוא ייצוא את זה לא כמו בהמה גדולה. הכל פנים, רגע, נגיע, הכל פנים. אז מילא, הנה, שנייה, לאט, רגע, נגיע לכל, חיים. נגיע לכל, חיים, לאט, רגע, נגיע. אז לכאורה ככה חשבתי פשוט, שיכול תלוי בר"ן וברשב"א, ככה כתב באדרת, האדרת גם אומר שיכול תלוי בר"ן וברשב"א. וכן, אם מחלק פה שזה, שלפי הר"ן זה כל החשש ממייסי אחד, ולפי הרשב"א, אפילו בשתי מייסים, כל החשש הוא, לא אפילו בשתי מייסים, רק מחמת שהוא יעשה מייסי אחרי זה, כן, שהוא יוסיף עוד חתיכה, אז פה לא שייך את זה. כי אם הוא יוסיף פה, יעשה חזה עוד לא יצוא, זה מייסי נפרד. אבל למייסי, ראיתי שאדם נשוק כותב לו ככה. כותב שגם לפי הרשב"א, גם יהיה בויצואה, יהיה איסור שם או ירבה, והוא אומר דבר שכן, שלכאורה טעינו, לא חשבנו אותו, מה הוא אומר? הוא אומר, מה הבעיה? תחשוש שם או ירבה, שהוא ייקח חוץ מהחוילה, חוץ מהשוצר של החוילה, כן, הוא ייקח תיק על הגב בשביל החוילה, שיוסיף עוד איזה שקית בשבילו. הוא אומר שאם הוא יעשה בשתי ידיים, אז זה גם לרשב"א אסור. זה גם לרשב"א אסור. למה? כמו שהוא עושה עם שתי ידיים, הוא אומר, זה לא ריבוי בשיעורים, זה שתי מייסים. אתה רואה אותם איזה שורון שאם הוא לוקח, יעשה או יצואה בשתי ידיים. תחשוש, החשש פה ביצואה, נכון, לא שייך שיעשה חשש שהוא ילך ואחרי זה יחזור וביא עוד אחד, אבל בפעם הראשונה שהוא רוצה, אז זה לא חינם, אם הוא לוקח באותו תיק הוא שם הרבה, אז זה מותר לפי הרשב"א. הוא אומר, אבל תחשוש שהוא יוציא בשתי ידיים. שהוא מוציא ביד אחד החולה ויקח בעוד יד, ייקח סם שקית בשבילו, שהוא ייקח בעוד מייסה. וזה אומר פשוט שזה נחשב שתי מייסים. אבל לכאורה זה ראינו שזה דבר לא פשוט. החפץ חיים עצמו, החפץ חיים אמר בישראל, מסתפק החפץ חיים. כשהוא מדבר שם על חייל, והוא אומר לך שהחייל ייקח כדי שיראו שיעורים, מסתפקנה. האם צריך שיקח דווקא ביד אחד כדי שיראו בשיעורים? או אפילו אם הוא לוקח בשתי ידיים, כיסו כל סוף זה עוד המחוד. אז ככה החפץ חיים מסתפק, והוא למעשה מכריע שזה נחשב שתי מייסים. הוא מביא ראיה מכורח כורחו, שחילוק אצבוע זה נחשב כמה מייסים, אז כל שכן הוא מכריח שזה, קיצור, הוא נוקט שגם פה זה נחשב שתי מייסים, זה לפי החפץ חיים באמת, אם זה נחשב שתי מייסים, אז מילא שייך גם לא יצא. אבל ראשון זלמן בשולחן שלמה, כותב, הגאון הצדיק החפץ חיים כתב, אמר ישראל כך וכך, ואין אם אין דברו. הוא תמה, מה פתאום ביצואה, אם אתה לוקח שתי ידיים, זה נחשב שתי מייסים, זה שתי יצואס. הוא אומר, זה סך הכל ריבוי שיעורים, לפי הרשב"א זה מותר. לפי הרשב"א זה ריבוי שיעורים. עכשיו, זלמן למייסי חולק, הוא אומר, זה גוף איכות, זה יצואס, זה שאדם עוקר ממקומו ומעביר למקום אחר, הקירס מקום שלו, הוא אומר, זה הקירס של האודום. זה לא נתפס על כל יד בפני עצמה. הקופנים, אז לכאורה זה יהיה תלוי בזה, זה מה שיהיה תלוי בחפץ חיים ובשלמה זלמן, שלפי שלמה זלמן, שעכשיו מייס אחד, אז לא שייך ביצואה. לפי שלמה זלמן זה לא שייך ביצואה, לפי החפץ חיים, עכשיו מייס אחד יהיה מותר. אבל עדיין, גם לפי שלמה זלמן, כשאנחנו אומרים שביצואה לא, אז עדיין הכל רק לפי הרשב"א. הכל רק לפי הרשב"א, אנחנו אומרים לפי הרשב"א, שאם שיעורים עצמו במייס אחד מותר, אז ביצואה אין לך מייס אחד, אז מילא, רק בשתי מייסים וזה לא שייך, אז מילא אין לך ביצואה, אין לו שיעורים, אבל לפי הר"ן שגם ריבוי שיעורים עצמו, ובסחס זה גם נחשב אוסו מדאורייסה, לפי הר"ן כן יהיה ביצואה.
אז מילא, אז פה, גם לפי החפץ חיים אפשר לקחת את שתי התיקים ביד אחד. עוד פעם, אתה תחשוש, לא, תחשוש. יש מקום שם הירבה בשתי ידיים. כן, אתה תחשוש שהוא ישים תיק על הגב לאשתו ושקית תיקח ביד. ברגע שיש אפשרות. כן, אז אתה חושב שם הירבה. שלוקח שתי תיקים, אז אנחנו נצטרך רגע. אבל יש כמו שתי דלת. שתי דלת. אתה לא חושב, אבל זה הפוך. אבל זה הפוך, זה... לא, גם לפי חפץ חיים הוא אמר, אם אתה לוקח בשתי ידיים, כשאתה לוקח על הגב כמה תיקים, זה... יד אחד בשתי ידיים. על כל פנים, גם אחרי שנגדיר ששתי ידיים זה נחשב מעשה אחד, כי זה העוד המוציא, ומילא נגיד שלא שייך ביצוע, אבל זה הכל לפי הרשב"א. אבל ברור שלפי הר"ן, אז ודאי שיהיה גם ביצוע, הוא ייקח מההתחלה, זה הכל בשביל אסור, גם בסך, אז לפי הר"ן ודאי שיהיה אסור. השאלה היא, אם ניקח מה הלוכה? האם ההלוכה כמו הר"ן, כמו הרשב"א? אז מצד אחד המשנה ברורה אומר לנו, שכתבתי באהבת חסד, אומר המשנה ברורה, שכתבתי באהבת חסד, שהעיקר כמו הר"ן. כך כותב המשנה ברורה, הוא כותב שעיקר כמו הר"ן שרים שום דאורייסא, אז אם ככה זה יהיה אסור. אבל העניין הוא שלכאורה יש הוכחה נפלאה מהרימו, שוודאי שהלוכה כמו הרשב"א. אז דבר ראשון צריך לציין שהנדחי ישראל עצמו, המחנה ישראל, פסיים עצמו, הוא מביא תשובס של הרימו, הוא אומר, אין תשובס הרימו שנקט בפשיטות של הלוכה כמו הרשב"א, שזה רק דרבנן, ולכן הוא אומר, על סמך זה שאפשר להקל, בשעת הדחק הוא אומר אפשר להקל, שאיש צבא שיסמוך על הרשב"א ועושה ריבוי שיעורים כי זה מותר, כמו שהוא מביא מהרימו. אז לכאורה זה לא רק כמו, והוא אומר, אבל בשעת הדחק, משמע של עיקר הלוכה, הוא לא שמח על זה, הוא אומר, זה נמצא בתשובה, אבל אנחנו רואים שנפסק ככה להלוכה, לכן הוא מביא פה שהעיקר כמו הר"ן. אבל לכאורה הרימו עשינו בסעיף מוכח לעד ישו פוסק לשיטוסק כמו הרשב"א. מה הראיה? הרימו כותב שאחרי שכתוב את כל הדברים האלה על בישול שאסור, אומר הרימו, מה הדינים אחד קצר לחוילה? אומר, אז אסור לבורי כי זה מוקצה. אסור לבורי כי זה מוקצה. שואל פרימי קודים, שואל את גילול דוד, מה זה מוקצה? זה טיפוק למצד. שמו ירבה. למה צריך להגיע? הרי הוא קוצץ עכשיו לחוילה, שמו הוא ייקח לחוילה, מקום עוקץ אחד, עם פרי אחד, ייקח עוקץ עם 3 פירות. שמו ירבה, מה הוא צריך להגיע? מה הוא צריך להגיע? לדין של מוקצה, דרבן תגיד מצד שמו ירבה. כן? שם הירבה, זה הסעיף, כל הנושא של הסעיף זה שם הירבה, שמה צריך להגיע להלוכה אחרת. ככה אז אומר הפרימי גודים כבר, שצריך להגיד, לא אומר שהוא למד, שהרימו למד כמו הרשב"א, וממילא כשהוא לוקח עוקץ אחד עם 3 פירות, זה רק דרבנן, ולכן לא שייך פה שם הירבה. כי מה אתה חושש? שהוא יחד עוד עוקץ? עוד עוקץ אני לא חושש שיעשה עוד מייסה נפרד לגמרי, יעשה עוד קצירה לגמרי. כמו שאתה לא חושב שהוא ישחוט עוד בהמה. אתה לא חושב שזה מעשה נפרד. אתה חושב שהוא יוסיף לאותו סיר, הוא יוסיף רק תדיחה. אבל מילא פה, שלא שייך דבר כזה, האפשרות היחידה זה לקחת עוד עוק, או שיקח באותו עוקץ שזה מותר, לפי הרשב"א. אם הוא ייקח באותו עוקץ כמה פירות, זה מותר לפי הרשב"א. אז אין בעיה. אז לא מצד זה לא לחשוש שמו ירבה. ומה תגיד שיחשוש שמו יקד עוד עוקץ? אני לא חושב שיעשה עוד עוקץ, שיעשה עוד מייסה. אז לכן הוא אומר, אז ברימו כאן הסיבה שהרימו לא ישתמש בשמו ירבה, אומר הפרימי גודים, אומרת הלל דוד גם, שרואים שהוא לכאורה שהוא יחס כלומר, שאחרי זה יש לו חשבון שהוא מנסה להסביר את זה עם הר"ן, אבל זה טעות, אחרי זה הוא חוזר בו. אחרי זה, הלל דוד רוצה בהתחלה להסביר את זה גם לפי הר"ן, הוא רוצה להגיד שגם לפי הר"ן, יכול להיות שאם הוא עוקץ אחד הוא מוסיף עוד, זה גם רק דרבנן, אבל אחרי זה הוא חוזר בו, כי הרי כל המקור של הר"ן, השיטה של הר"ן, הוא לומד את זה מזה שהגמרא דנה מה עדיף, הוא אומר, אז בהכרח שזה דאורייסא. ומכוח זה כל השיטה של הר"ן הוא בונה על המקרה הזה של עוקץ אחד עם 3 גרגרות, ועל זה הוא אומר דאורייסא, אתה לא יכול להגיד פה דרבנן. הוא באמת חוזר בו אחרי זה. הלל דוד, הקופונים, אז לפי הר"ן אין מקום לזה. אז לכאורה, בדברי הרימו, מורח ככה. והפשט הוא שהרימו לא שיטוסו, רק פה הוא פסק את זה להלוכה. הרימו לא שיטוסו בתשובה, כמו שמביא המחנה ישראל, כמו הרשב"א, פה אנחנו רואים שמביא את זה להלוכה, מביא את זה להלוכה, אז אפשר לסמוך על הרשב"א, אז לפי זה יצא שיהיה מותר, ויהיה מותר לאכול את זה, כי ביצוע לא ישך. הנה נהיה כמו שלום זמן, שזה נחשב הכל מייסר. יש פה את הפרימי גודים, אני רוצה להגיד עוד תירוץ. הוא אומר, אולי מדובר פה באבטיח. מה יעזור להגיד שמדובר פה באבטיח? הוא אומר, באבטיח, בסוג כזה של דברים, שבעוקץ אחד תמיד יש לך רק פרי אחד, לא יהיה לך כמה אבטיחים בעוקץ אחד, כן? אז מילא אומר, אז לא שייך פה שם הירבה. כי לא חינם אומר מה אתה אומר, שנחשוש? זאת אומרת, אולי בוא נגיד אפילו שהרימו סובר כמו הר"ן, כן? אז למה הוא לא אמר שמו ירבה? אומר הפרימי גודים, כי הוא דיבר על אבטיח, באבטיח אין לך טכנית איך היא תמצא של שמו ירבה.
כי לפי העם אתה חושב שהוא ירבה שיקח עוקץ אחד עם 3 פרות ועוקץ אחד, אין לך אבטיחים כאלה. לא גודל עוקץ אחד 3 אבטיחים. אז אומר הרב פרי מגודי, במקרה כזה שאין לך יחידים זה ששם ירבה, אז לכן אין לך, לא שייך החשש הזה ששם ירבה. כי אין לך, אתה לא חושב שהוא ייקח עוד עוקץ, כן? ואם היה מדובר על תפוחים, אז זה נכנמי. בתפוחים כן יש שם ירבה, אבל לא צריך להגיע לטעם שלו של מוקצה. אבל אם מדובר באבטיח, ספרים כאלה שיש לך תמיד רק פרי, בכל עוקץ, פרי אחד, אז פה אין לך טכנית, לא שייך ששם ירבה מציאותית. לכן, הרמ"א לא אמר את זה. הוא אומר, אבל כל זה אינו שווה. זה דויך להגיד שהרמ"א מדבר פה דווקא על אבטיח. כן, בפרט הוא אומר פה פירות, פויסקי פה דנין, למה לא אסור מצד פירות שנושרו וזה, פתאום מכניס שמדובר פה על אבטיח, הוא קרא לזה דלת, כן, נפקים מיני כבר. אבל הקולפונים, להגיד שמדובר פה על פיר מסוים זה חידוש. לכן הוא עצמו כותב אינו שווה לי. אז זה דויך גדול להגיד את הרמ"א שמדבר ככה. דבר ראשון אפשר, שמעתי מהירים על הפרי מגודים הזה, שלכאורה, מה הוא אומר? שבאבטיח לא שייך שם ירבה, כן? כי תמיד יש רק עוד אחד. לכאורה, שואל הרב דינר, יש שם ירבה. במקום לקחת אבטיח קטן, לקח אבטיח גדול. אז במה הוא אם לא יש בעיה? או, בבהמה, גם תחשוב שלא מתחס חינוך, תחשוב שהוא ייקח בהמה גדולה. אז שם יכול להיות שהסיבה היא, כי האיסור נטילת נשומה, אז מה שאתה הורג את הבהמה, אתה ממית אותה, אז אתה לא משנה איזה גודל. כמו אומרת, שאורי קינו או קורי גמל, אין הבדל, כי האיסור נטילת נשומה. השאלה פה, מה ההגדרה של האיסור? נכון, יש מקום לשתי הצדדים. זה באמת נכון פה, יש רב פעלים, יש... מה, יש קצירה יותר גדולה ממי? השאלה מה האיסור, האם האיסור כאילו הפסקת היניקה, הפסקת החיות של הצמח, או שאתה עוקר אותו במקום גידולוי, ואתה כאילו מעמיד אותו כפרי לשימוש. אז באמת, אתה דן אותו כיחידה של פרי, ולא כמו חלק אחד. למעשה, נחלקו פה עסקים, האם יש ריבוי שיעורים בחצי פרי לפרי שלם, כאילו פרי קטן וגדול, האם... אז זה נכון, בפרי קודם רואים שהוא נקד שלו. אבל לכאורה, יש עוד סיבה לדחות את התירוץ של הפרי מגודים. דנים האחרונים, מה קורה בבוילר? מה קורה בבוילר? החוילר צריך להתרחץ, מדליקים בשביל את הבוילר. עכשיו, אתה מדליק את הבוילר, אין לך אפשרות להדליק את הבוילר ולהחליט שהבוילר יחמם רק בדיוק כמה שהוא צריך בשביל הרחיצה. מדליקים את הבוילר, זה לחמם את כל הדוד. ממילא דבר כזה, שבשביל החוילר אתה בהכרח עושה כמות גדולה, האם יש חשש שם ירבה או לא? או שנגיד שלא, אני לא צריך שם ירבה, כי גם ככה, ברגע שעושה לחולה, אין לך חשש שהוא ירבה. כי הוא לא צריך להרבות, בעצם זה שהוא עושה לחולה, כבר יש לך את כל הדוד, יש לך מוכן, הוא לא צריך להרבות עוד. כן, שאתה יכול לעשות לחולה גם קטנה, אתה חושב שירבה עוד יותר. אבל גם בשביל החולה אתה חייב בהכרח, אז יכול נגיד שאין פה שם ירבה, אז מה יעשה ככה? רב שלמה זלמן אומר, אומר רב שלמה זלמן, שולחן שלמה שבבוילר אין שם ירבה. ממילא מותר, חימו בוילר, הוא אומר מותר להשתמש במים החמים האלה. למה? הוא אומר, מה תחשוש? הוא לא צריך להוסיף. אומר רב שלמה זלמן, אולי נחשוש שבגללך הוא היה רוצה להתרחץ, פתח את המים החמים, היה גומר, היה סוגר אותם. עכשיו בשבילך הוא משאיר את הברז פתוח. אז מילא נחשוש שם ירבה, שמא בשבילך הוא ישאיר את הברז פתוח. אומר רב שלמה זלמן, להשאיר את הברז פתוח זה מותר לכתחילה, גם אם נגיד שהוא אומר, גם נגיד שריב בשיעורים אסור, אייסן דרבנן, אבל הוא אומר להשאיר ברז פתוח, אין שום איסור, למה? הוא אומר, אם שום תמיד, שאתה עושה מייסה, אתה שם עוד חתיכה, אתה שם יותר, פה הוא לא עושה כלום, הוא רק בשב ואל תעשה, הוא לא סוגר את הברז. הוא אומר, איזה איסור. פתחתי את הברז בהיתר, אני עכשיו לא עושה מעשה, הוא אומר, אין לי שום איסור לעשות דבר כזה, אין חיוב לסגור את הברז. אולי להשאיר את הבוילר יותר זמן דולק. הוא אומר, מה? אולי לפני שהוא מדליק את הבוילר, הוא צריך לנתק את הבוילר, שלא ייכנס עוד מים? לא ייכנס, אז הוא לא יצא לו. הוא לא יצא לו. לא, הוא לא ייכנס, אז גם לא יצא לו. בקיצור, שלמה זלמן אומר שמותר. אז רק בואו נסיים בשתי מילים, אז מילא, שלמה זלמן אומר שמותר. למעשה בשולחן ערוך, ראינו בכמה מקומות יש בשולחן ערוך, ברישא ינבוב, כתוב בשולחן ערוך מפורש לגבי שמא ירבה בגוי. כתוב גם אותו דבר, גוי שעושה לעצמו מן הרע, אסור ליהנות מזה שמא הוא יגיד לגוי שהגוי יעשה יותר. אז למעשה שמה כתוב כל מיני דברים, כתוב גם ברוך השולחן, סמבר, כל מיני כאלה עם קומקום גדול, הוא אומר שחייבים בהכרח לעשות כמות גדולה, הוא דן שאין פה שמא ירבה ולכן מותר. אז מביאים שלכאורה יש ללמוד איזה שהוא זיסרוק, מביא שיש כאלה שכתבו שהם ככה, אז אותו גם בשמא ירבה של ישראל, שלא ראשים, כיוון שבדברים כאלה כמו דוד, או מה שדיברנו. אומר שרב חיים קניאבסקי אמר לו לא ככה, שיש חילוק. מה אומר רב חיים?
אומר, כל מה שמצינו שם, גם מה שמזמן, מאיפה הוא לומד את זה, שמותר בוילר, הוא אומר, כתוב שמרחץ, עיר שיש בה מרחץ, ויש שם גויים, אז הגויים הדליקו לעצמם את המרחץ, מותר ליהודי להשתמש במרחבים שם. למה? היית תמיד אומר שאסור שמו יהיה הרבה בשבילו, הוא אומר, לא, בשביל להחמיא את המרחץ לעצמו, צריך להחמיא את כל המרחץ. אומר חיים קניבסקי, זה לא דומה. הוא אומר, דווקא בשם ירבה של גוי, דווקא שמה יש לי הוכחה שהולכים בכל מקרה ספציפי לפי גופו. מה הראיה? שכתוב כל האיסור שם שם ירבה, זה דווקא במכירוי. מה זה מכירוי? אתה מכיר את הגוי? חושבים שמו יגידו להרבות, אבל לא מכירוי לא. אז אומר חיים קניבסקי, אז ראינו ששמה התחילו להיכנס למקרים ספציפיים. אתה מכיר אותו או לא מכיר אותו? זה מתחיל להיכנס לכל מקרה לפי גופו, אם שייך שם ירבה, לא שייך שם ירבה, אז מילא תדן גם את הכלים, תדן את המקרים, מרחץ ככה, פה ככה, אתה לא תדן סתם כלית סוגי המלאכות. הוא אומר, אבל בשם ירבה של ישראל, שאתה אומר שמבשל, חילקו בין מבשל לשריחת, זהו. מבשל, אז חילקו מבשל, אז לא משנה עכשיו אם זה דוד או שזה דבר, לא נכנסים לכל מקרה ספציפי לפי גופו. מחדש את חיים קניבסקי. אבל באמת כן עשינו את זה. מה? אדם למה, אפילו שזה מעביר. עוד פעם, זה סוג הנאות. יש סוג הנאות של בישול וסוג הנאות של אור. מלוך הסודן הרי. הוא אומר, מה שנראה לך לדבר, הוא אומר, יש סוגים של דברים בכלליות. לא יפלו, זה מה שצריך להביא. אמרתי, יש בפרימגודים, הוא לא ככה. בפרימגודים הרי הוא מתחיל להגיד לי שיש הבדל בין אבטיח לתפוח. לפי רב חיים, אמרתי, אתה לא הולך לפי, יש לו פלוג. אז רואים בפרימגודים שכן יש חילוקים למקרים. אם ככה, אז בכלל בשלהם, או שנגיד שלא יהיה פלוג, או שנגיד שלא יהיה פלוג, באמת לכל מקרים האלה אסור. אז צריך שנהיה לנו יום מפורש, שמוסקים כמו הרש בו. או שנגיד שכמו הפרימגודים שאפשר לחלק, נגיד באבטיח, אבל אז מלא, יהיה לנו יותר בבוילר, מקרים כאלה שאפשר לחלק בכל מקרה לפי גופו. Oh.